לבוא לילדים. אם מבטיחים לי לשמור על הרכוש שלי הכי טוב בעולם בשיטות שלמדו אותם משוויץ, ובסוף הרכוש אמור פחות מבבית, כי בבית לא הייתי מכניסה את האדם הזה. להגיע לתחנת משטרה, פה אדם לא תסיבו שום דבר. יש להם דוחו על הראש. בזה אחר זה, נסערים, כועסים ובעיקר חוששים, הגיעו היום עשרות לקוחות של חברת רוטניום למתחם הכספות שנפרץ ביום חמישי האחרון. עדיין לא יודעים אם הם נמצאים ברשימה השחורה. הם פנו אליך? כי הבנתי יש פלא שבכלל לא פנו אליך. לא פנו אליך? לא התקשרו? לא משטרה כלום? והרכוש וזה? אמרו מה לקחו, כמה לקחו? לקחו את הכל, הריגו את הכל. 500 כספות יש בסניף של החברה בתל אביב שמתיימרת להיות המובטחת בישראל. כ-30 מהם נפרצו לאחר ששני שודדים דוברי צרפתית תיאמו פגישה מראש כלקוחות חדשים ונכנסו בהן מפריע בשעה 6 אחר הצהריים. הם כפתו את המאפתח ורוקנו את הכספות. הכל בסדר אצלך? מה? כסף? עם יפועים סנטימטליים שנשארו? נוספים. נוספים? של מה? מרבית בעלי הכספות כאן הם צרפתים, אך יש גם ישראלים שחשבו שזה המקום הבטוח ביותר להפקיד את חפציהם. כסף מזומן והרבה יהלומים, טבעות מזהב, שעוני רולקס ופריטים יקרי ערך אחרים. למרות הפריצה, חלק מהלקוחות לא הותקנו כלל באירוע החריג. הם כותבים שם שיש עוד מרכז הבטחה שמקבל שדרים וצילומים מן המרכז הזה, ואם הוא רואה שיש בעיה הוא פועל. כנראה שהוא ישן במרכז הבטחה הזה. הם מספרים שם שיזבט על איזשהו גז הרדמה שנכנס לפעילות. אם יש עדות לפריצה, אז הגז הזה כנראה שגם עדיין ישן. בעלי הכספות הקטנות צמחו לגלות שרכושם לא נגנב, והשודדים חשקו בשלל שנמצא בכספות הגדולות. הוא הרק אמר לי, דיימד את המספר, הוא אמר לי, בסדר, שם אני צריך. הוא אמר, נדר, מה אתה רוצה? אנחנו נשלם את הנזק בהתאם למה שהיה בפנים בפועל. אנחנו רוצים שאנשים יירגעו. אנחנו לא באים לפה כדי לא לשלם. למרבה האבסורד, ואולי כדי להראות את מנגנוני ההבטחה הקפדניים, ייתכן שבחברה סייעו בעצמם לשודדים. בסרטוני התדמית שפרסמה החברה אפשר לראות אילו מכשולים צריך לעבור עד שמגיעים לחדר הכספות הנחשק. עכשיו אנחנו מכניסים אמצעים חדשים, אתה מבין? אחרי שזה התפוצץ הם מכניסים אמצעים חדשים. נו, מה אומרים, נעצרו חשודים סוף סוף? החברה העבירו למשטרה את מספרי הטלפון שמהם התקשרו החשודים, גם מצלמות אבטחה תיעדו אותם כמעט מכל כיוון אפשרי, אך גם כעת במשטרת מרחב ירקון טרם עצרו אותם. הלקוחות עוד מקווים שזה יקרה בהמשך. ואני מתכוונת להוציא משם את החפצים יקרי הערך שלנו, ולשים אותם בחברה אחרת, משום שאין לי בהם שום ביטחון, משום שהם גם משקרים אותי, גם לא דאגו להבטחה וסיפרו תזבטים, וגם לא התנהגו כראוי ללקוחות. מה שהטריף אותי זה שאמרתי, רצית לעזור לדברים שלך, ורק הראת להם, חבל שהם לא נשארו בבית במגירה.